שאני מוכן לייצג את התפיסה הזאת. אולי הוא דווקא את חברת הביטוח, בגלל זה הוא היה שמח. לא, לא חברת ביטוח, הוא בכלל עבר דירה, הוא בכלל עזב את העיר בעקבות זה, בגלל זה הוא עבר לאומן בכלל. קצת להתפטר משתו לילדים. לא, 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 עזוב, עזוב, עזוב. זה לא קשור לעניין. לא, לא, בסדר, מבין אותך. יש פה עניין אחר, רבי נחמן אמר, זה או שאני משוגע או שאתם משוגעים. אבל זה לא שאני קצת נורמלי, קצת לא נורמלי, זה או-או. ובכל מקרה, הנושא פשוט. האדם הוא משוגע. טוב, אני אתן פה עוד כיוון. כי רבי נחמן בסיפורים שלו תמיד אומר, בן המלך השתגע. הוא תמיד מדבר על בן המלך שהשתגע. אבל מצד האמת, המלך השתגע. מה זאת אומרת המלך השתגע? כי אתה יודע מי אתה? אתה אלוהים בכלל. אני? אני? כן, אתה אלוהים. עכשיו, מה זאת אומרת אתה? מה זאת אומרת אני אלוהים? כל מה שהיה הווה וי, כל מה שהיה הווה ויהיה, זה אתה אחראי לזה. אתה יודע למה היה שרפה בערות הקרמל? מי אחראי? אתה. כי אתה רצית. אתה יודע למה הייתה השואה? כי אתה רצית. אתה יודע למה אנחנו מדברים עכשיו? כי אתה רוצה. אתה יודע למה יש תאונות דרכים? כי אתה רוצה. כל הדברים הטובים, כל הדברים הרעים, זה אתה רוצה. אתה בכלל אלוהים. אלא מה? שאתה השתגעת גם כן בנוסף לכל. שאתה שכחת שאתה אלוהים. עכשיו, אם אתה זוכר שאתה אלוהים, אתה לא יכול להיות עצוב. אתה מבין? זה לא עניין של, זה לא עניין של מה יעזור לי שאני אהיה עצוב. זה עניין אחר, זה עניין של הבנה בכלל. אבל אולי אלוהים יבכה כשהוא עושה את זה. למה שהוא יבכה? אין אצלו טוב ורע. אולי הוא לא יבש. אין אצלו, מה? אולי הוא בוחר. הוא לא יכול לבכות. הוא מחבר לך את הבית. אני אסביר לך למה הוא לא יכול לבכות. הוא עצוב. אסביר לך למה. אני אסביר לך למה. כי לאלוהים יש בחירה. מה זאת אומרת יש בחירה? בן אדם רגיל, אין לו בחירה בין טוב לרע. כי יש לו חוקיות של טוב ורע, ואז הרגש שלו זה לפי החוקיות של הטוב והרע. אבל אלוהים, הוא נמצא לפני הטוב והרע. הוא המחוקק. הוא מחליט מה הוא ירצה. הוא מחליט מה לרצות. אז איך הוא יכול להיות עצוב? הוא לא יכול להיות עצוב. כל מה שקורה זה הרצון שלו. איך הוא יהיה עצוב? הוא רוצה שיהיה שריפה. למה שהוא יהיה עצוב? ואם הוא עצוב, זה כי הוא רוצה להיות עצוב. לא בגלל שמשהו קרה, כי ככה הוא רוצה. עכשיו אני אחזור עוד פעם לסיפור. אתה קיבלת תשובה? עכשיו אני אחזור עוד פעם לנושא של החנוכה, כי התחלנו בסיפור של השטן. אז אני רוצה להגיד, כאילו שאני אומר באתר, בוא נמשיך עם הסיפור של החנוכה. אז בכל מקרה, אז מה שאמרתי, שהשריפה דווקא קרתה בגלל האבון של הדתיים, והחילונים סובלים בחטא הצדיקים, כי תמיד הדתיים אומרים, למה הדתיים סובלים? בגלל החטאים של החילונים. אז אני עשיתי הפוך, לא, לא. החילונים סובלים בגלל החטאים של הדתיים, הפוך. עכשיו, למה זה נכון? כי הסבל הוא לא בגלל שאתה שריפה. הסבל הוא בגלל שאתה לא רוצה את השריפה. ואתה לא רוצה את השריפה רק כי אתה דתי. רק בן אדם דתי לא רוצה את השריפה. אוקיי? זה כאילו נשמע כזה קיצוני, אבל אני אגיד עוד פעם. השריפה... הבעיה היא לא בשריפה. הבעיה היא בכך שאתה לא רוצה את השריפה. אנחנו מסכימים על זה ברמה הפשוטה. כן, אם היית רוצה את השריפה, אין בעיה, נכון? נגיד, החיזבאללה מאוד שמח שהשריפה, אכפת לו. טוב מאוד, נכון? בסבב הבא, גם יהיה עוד 3 שריפות. גם הוא ינסה לארגן שריפה, הוא מאוד שמח שיש שריפה. עכשיו, זאת אומרת, הבעיה היא לא בשריפה, הבעיה שאתה לא רוצה. אבל אני טועם, וזה גם ישיב לך לשאלה, למה אני כאילו נגד הדעת או משהו כזה, כי יש פה דבר עמוק. הסיבה שאנשים סובלים ולא רוצים את השריפה, זה רק בגלל שהם דתיים. מה זאת אומרת דתיים? גם אתאיסטים סובלים בשריפה, אז למה אני אומר דתיים? אני אומר שהאתאיסט שסובל בשריפה, זה רק בגלל שיש לו חטא שהוא דתי. הוא עדיין בתוכו דתי. מה הקשר? הנושא פשוט. וזה יישמע כאילו קיצוני מדי, אבל זה ככה עובד. כדי לסבול בשריפה, אתה חייב להגיד זה טוב וזה רע. אתה חייב לא לרצות את השריפה. כדי לא לרצות את השריפה, אתה חייב שיהיה לך תכליתיות, להגיד זה טוב וזה רע. אוקיי? רגע, דתי, זה אחד שרואה טוב ורע? חכי. וכדי להגיד זה טוב וזה רע, אתה חייב לחשוב שיש תכלית לכל העולם. וכדי לחשוב שיש תכלית, כי אם אין תכלית לכל העולם כולו, זה לא שייך להגיד זה טוב וזה רע. אם בן אדם היה בחוויה, שאין שום סיבה לשום דבר, ושאין שום תכלית ואין שום משמעות לשום דבר, אז לא יכול להיות שיהיה לו רצון, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. ומה הסיבה שבן אדם חושב שיש תכלית לעולם? כי הוא חושב שיש שכל שמניע את העולם, שבשפה פשוטה קוראים לזה אלוהים. זאת אומרת, אם האדם היה כופר בשלמות, היה מצליח לכפור בשלמות ברעיון של אלוהים, דהיינו כופר, מצליח ממש לנקות מעצמו את החוויה שיש סיבה ותוצאה בעולם,
ושיש איזה תכלית כלשהי או משמעות כלשהי, זה היה מבטל לו את הרצון. ואם זה מבטל לו את הרצון, אז הוא לא יכול להגיד זה טוב וזה רע, ואז הוא לא יכול לסבול בשריפה. זאת אומרת, למה הוא סבל בשריפה? כי בתוכו הוא חושב שיש אלוהים. ראית את הרצף? עוד פעם, כדי לסבול בשריפה אתה צריך לא לרצות אותה. כדי לא לרצות אותה אתה צריך להגיד זה טוב וזה רע. כדי להגיד זה טוב וזה רע אתה צריך שיהיה לך תכליתיות. כדי שיהיה לך תכליתיות אתה צריך לחשוב שיש תכלית לכל העולם. כדי לחשוב שיש תכלית לכל העולם אתה צריך לחשוב שיש מתכנן. אתה לא יכול להגיד הכל זה אקראי לגמרי, ואף על פי כן אני חושב שיש משמעות לעולם. כי אם באמת הכל אקראי, הכל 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 אקראי, בלי סיבה, בלי סתם רנדומלי כזה, אז מה שייך להגיד אני מעדיף שהבית שלי לא יהיה שרוף, מה זה משנה? ואף על פי כן, ברמה של הנפרדות שלנו, יש טוב ורע, ואם יש שריפה אני אברח לדוגמה, גם מי שרוצה שיר שישר אני אברח, ויש שריפה ויש טוב ויש רע והכל, אלא מה? שאין לך בעיה עם זה שיש שריפה, אתה בורח מהשריפה, ובו זמן ניתן לך בה, כי אתה מבין שזה אחד. אבל אלה שבוכים על השריפה, זה רק בגלל שבתוכם יש משהו דתי. שיש בתוכם חשיבה, שאולי יש מישהו שמתכנן פה את הכל למען איזה תכלית, ולכן יש תכלית לחיים שלהם, ולכן יש תכלית לתתי התהליכים בחיים שלהם, ולכן הם רוצים שהבית לא יהיה שרוף. הבעיה שהם שואלים את השאלות כולם ברמה, ברובד מאוד שטחי, ולא יורדים לעומק של הדברים, כי אם יורדים לעומק של הדברים, אז אני מבינים באמת שזה הכל, אין הזמנות, הכל זה זה. אז לא פתאום מפיל עלינו מכה, מה זה מפיל עלינו מכה? הכל הזמן זה... כל הזמן מפיל עליך מכה, גם זה שאתה קיים זה מכה. לא ברצינות, כי הסבל הוא בגלל שאתה קיים. וזה שאתה קיים זה גם לא בשליטתך. כן, מה? מה ההבדל בין הספר שלך לדתיים, אם יש להם תכלית ולך אין? בספר שלך אין תכלית? אני אענה לך מה ההבדל בין הספר שלי לבין כולם. זה לא דווקא לבין כולם, זה לבין כל מי שחושב אחרת ממני. יכול להיות שמישהו חושב כמוני, אז אני מסכים איתו. בסדר, גם אם הוא אומר הפוך ממני, יש פה שני סוגי שכל. יש שכל אחד, יש נגיד, יש, קודם כל זה מתחלק ככה, יש את השכל של האחדות ואת השכל של הנפרדות. עכשיו, מבחינה סטטיסטית, השכל של הנפרדות, זה, יש חלק שאומרים, יש אלוהים, יש חלק שאומרים, אין אלוהים, יש חלק שאומרים, יש תכלית, יש חלק שאומרים, אין תכלית. זה כולם, כולם בנפרדות, הם מגדירים הגדרות. הכל אקראי, הכל לא אקראי, יש אלוהים, אין אלוהים, יש סיבה, אין סיבה, כלומר הם מגדירים. ויש כאלה, ועכשיו יש כאלה שהם בצד ההפוך, אומרים לא. אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. למה אני הפוך מהם? כי אני אומר אין הבדל בין יש לאין סיבה, אני הפוך משני הצדדים. הדתי אומר יש אלוהים, חילוני אומר אין אלוהים, ואני אומר אין הבדל בין יש לאין. הוא גם אין וגם יש בו זמני. כאילו, מה זה הפוך? זה בכלל שני ההפכים. עכשיו, אז הבנת את ההבדל? אני הפוך מההגדרה. הוא נאחז בהגדרה, ואני מפרק לו את ההגדרה. הוא אומר, לדוגמה, מי שנתן תורה זה אלוהים, אני אומר לו, לא, השטן. עכשיו הוא אומר, השטן, לא, אלוהים. ואני אומר שאין הבדל בין השטן לאלוהים, שזה בכלל ישות אחת. שזה אלוהים. כי, תזכרו, בהתחלה הסברתי שבכלל לשולחן זה אלוהים וחודו בעצמו. כי הצמצום והאין סוף הוא אחד בכלל. כל דבר זה אלוהים. אז עכשיו אני אוסיף עוד דבר, שגם מי שחושב כמוני, הוא גם כן חושב שונה ממני. מה זאת אומרת? אם בן אדם אומר, הכל אחד ואין הבדל בין יש לאין, הוא גם כן לא חושב כמוני. כי אני אומר גם וגם. אם מישהו אומר, טוב, מעכשיו נגיד שהכל אחד, נגיד יש ואין זה אחד, יש תכלית ואין תכלית זה אחד, יש סיבה ואין סיבה זה אחד, הוא גם כן חושב אחרת ממני. כי אני אומר גם וגם. גם ברובד מסוים, הכל אחד, ואין הבדל בין יש לאין, אבל גם בזמנית יש הבדל בין יש תכלית לאין תכלית, אין סיבה, אין סיבה. זה שני הפכים. אחד הרובד דרך שניים, אי אפשר... לא, זה השלמות, שיש לך את כל העסקת חבילה. עכשיו, אולי גם שאני אומר, זה לא השלמות, כי אולי זה, אפשר לסובב את זה, לא משנה. בכל מקרה, הבנת מה אני שונה? איפה שיש הגדרה? אם יש הגדרה, זה כבר... ומה עשית עכשיו? הגדרת. אז זה גם לא טוב. לא, אז אני אמרתי שגם להגיד אין שום הגדרה, זה גם כן הגדרה. כן, אבל אני אומר את זה בלב רק של הנפרדות. לא, אני רוצה שהיא תבין. מה בלהגדיר? לא, אני אסביר לך. מה זה רע? להגדיר. כן. אסביר לך. רע שווה להגדיר. אחר כך אני גם אסביר לך למה גם טוב זה להגדיר. יכול להיות ש... מה ההגדרה של רע? רע פירושו התנגדות. מתי רע לבן אדם? רק שהוא מגדיר. שהוא אומר, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה. יכול להיות לך רע בלי שאת זה אתה רוצה, את זה אתה לא רוצה.
לא, זאת אומרת, למה רע לך? רק אתה מגדיר. יכול להיות שאתה מהפכה. עכשיו יש כמה וכמה חסידים. רגע, חכה שנייה. לפני שאנחנו מתקדמים לנושא אחר. עוד כמה שנים נהיה מאה, אתה חלק, ואז אתה תרצה להגדיר חוקים. אנשים יוצאו להגדיר. אני לא מגדיר, אני לא מגדיר. לא, יהיה איזה עיקרים של אמונה, איזה עיקרים של... לא יהיה. לא, עזוב, לא אתה, החסידים שאחריך. הם לא שלי, לא קשורים אליי. הם יגידו, אליה אמרה... מישהו שיש לו חוקים או אמונה... אליה אמרה כך וכך, ואנחנו רוצים שכולם, כל מי שחשב, הקשיב לאליה, בוא נקבץ אותם, ואז אנשים יתחילו ליצור חוקים בהגדרה. שיצרו חוקים, לא קשורים אליי. נו, בסדר. אני כבר מתנער מהם. מראש, מתנער. נו, אוקיי. אני חושב שההגדרה זה צורך אנושי, ויכול להיות שכרגע אולי יש איזה סוג של חקירה, דרלמוסיה, איזה הפיכה כלשהי, ואחר כך הגדרות חוזרות. כל הפיכה סופה... כן, אבל זה בא מתוך... מה אתה בא לומר? בזרי, אני רוצה לתת לך משהו אחר. רע זה להגדיר, אי אפשר שלך רע בלי להגדיר. אני פשוט קצת שואל, אנחנו בני אדם, ואנחנו מדברים בהגדרות, ובטוב וברע, כי אנחנו חיים בהפרדה מוחלטת כל הזמן בסופר, אני לא יכול, מה שרציתי להגיד לך גם קודם זה שאתם הרעיונות הם יהיו היפים, הכי יפים. אבל הם לא ישימים. לא ישימים. אבל לא צריך ליישם אותם. בוא נעזור לכם להגיד אותו לאחדות. ירון סיפוקויים ש... בוא אני אסביר לך, תקשיב, לא יצליחו לתקשר אחד עם השני. זה מה שאני מחדש. זה בעיה. קודם כל, אם יש לך שאלות עליי, זה אומר שלא הבנת אותי. סתם, אני אסביר לך משהו. אם יש לך שאלות עליי, זה אומר שלא הבנת את המציאות. כי אם היית מבין את המציאות, לא הולך שאלה עליי. ואם לא הבנת את המציאות, אז גם לא הבנת אותי. אבל לא תסתכל משהו פשוט. אתה לא הבנת אותי, אני אסביר את עצמי. בסדר? אני רק רוצה להמשיך את הקודם. רע זה להגדיר. אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה, רע לך. אבל מצד שני, גם טוב זה להגדיר. מה זה טוב? שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה, ויש לי, אז טוב לי. נכון, אז גם טוב זה להגדיר. אלא מה? שיש דבר נוסף, שלישי, שבו טוב לך בלי להגדיר. שבו טוב לך מעצם זה שאין לך, שיש לך השתוות, שאתה לא מגדיר ולא לא מגדיר. זה לא שטוב לך כי יש לך את מה שאתה רוצה. למה טוב לו כשיש לו את מה שהוא רוצה? כאן לא מדובר על טוב מכך שיש לך את מה שאתה רוצה. מדובר על טוב שנובע מכך שיש אצלך השתוות במה שאתה רוצה למה שאתה... בלתי תלותי, זה טוב בלתי תלותי. הוא טוב ללא הגדרה. הוא טוב שנובע מכל הגדרה. עכשיו, אם תצליח להשיג אותו, אז לא יהיה אכפת לך מה קורה בעבודה. לא אכפת לך משום דבר. אבל אני רוצה להגיד משהו. אתה אומר, זה לא פרקטי. קודם כל, זה לא שזה לא פרקטי, זה פשוט אתה לא מצליח להביא את עצמך לזה. אם היית מצליח, לא אכפת יותר אם זה פרקטי או לא. אני רוצה להסביר משהו מסוים. מה שאני אומר, בניגוד לכולם, זה דבר לא פרקטי בהגדרה. אחד הסיבות שאנשים קשה להם להבין אותי במרכאות, זה כי, טוב, מה אני עושה עם זה עכשיו? טוב, מה עכשיו אני עושה? אז אני עושה את זה או לא עושה את זה? טוב, מה לעשות? הוא, מה לעשות? כי החמור כל הזמן עושה. אז הוא אומר, טוב, אני עכשיו רוצה לדעת מה לעשות. לא, החמור עושה. אז הוא מצפה, והוא לא יודע מה לעשות. למה רע לו? כי הוא לא יודע מה לעשות, כי הוא חומר, אמר, אני צריך ללכת ימין או שמאלה. אז הוא בא, כי הוא מצפה שמישהו יגיד לו מה לעשות. ואני לא אומר לו מה לעשות, אני מדבר את כל מיני דיבורים, אומר, אבל מה לעשות? איך זה עוזר? גם הוא טוען שזה לא עוזר, וגם, כאילו, טוענים שמה שאני אומר זה לא עוזר, כי אי אפשר להשתמש בזה, וגם אי אפשר לעשות עם זה שום דבר. זה לא פרקטי, זה לא ישים. כן, אז התשובה היא שמה שאני אומר זה לא פרקטי וזה לא אמור להיות פרקטי, כי לא אמורים לעשות עם זה שום דבר. מדובר פה על קונספט אחר לגמרי. מדובר פה על משהו אחר לגמרי, לגמרי, לגמרי. כאילו צריך לצאת מהחשיבה שאומרת שצריך לעשות משהו כדי להיות מאושר. צריך להבין משהו. רגע, שנייה. מה אתה צריך לעשות אחרי ההרצאה? לנסות להבין את ההרצאה. נו, זה הגיע, זה גם סביר. כן, לא, אבל זה לא לעשות, זה לא משנה עכשיו אם תתפטר או לא תתפטר. אני מנסה לשנות לך את החוויה, לא את הפעולה. אני לא מתעסק במה תעשה. תעשה את מה שאתה עושה, לפי מה תחליט זה שאלה אחרת. לפי השכל שלך, אחי, בסדר? רגע, אתה אומר לשאול שאלות, זה עשייה? אתה אומר בפירוש... כן, אבל זה לא עשייה בעולם המעשי, זה נקרא עולם המחשבה. זה יותר קשה. לשאול ש... לא, אבל זה לא נכון. פתאום זה אפילו יש פה הרבה מה לעשות. זה לא נכון, זה קשה, תתרכזי טוב. בן אדם קשה לו לשאול שאלות רק כשהוא חושב על ההשלכות המעשיות של זה.
מפחד. כי הוא מפחד. אם אני אבין, אז אני צריך לעשות ככה, אני צריך לעשות ככה. תתרגזי עוד פעם. לא, פשוט אני לא יודעת מה להשתמש.